בהתחלה חשבתי שהכל ילך בקלות וללא בעיות. הייתי רק צריך להחליט מה לחקור. גרפי חיתוך של מסלולים בשריג, סטיות ברצפים גנטיים, או אולי על האתרוג בתרבות היהודית. קפצתי בשמחה למים, כמו בבריכות הפתוחות בירושלים של ימי בית שני. אבל אז הכל התחיל להסתבך. המילים נראו לי כמו הטיות מורפולוגיות בשפה מומצאת. השאלות החלו להתבלבל. מהו מספר השופטים הראוי כי ישבו בדין? האם ישנו גורם כללי באישיות? זה היה כמו פרדוקס העקיבה אחר כלל של קריפקה ויטקינשטיין. תשובות. הייתי חייב תשובות. הלכתי לאינטרנט, אבל גיליתי שיש שם רשתות נסתרות מעין באתרי שאלות ותשובות. הרגשתי שאני בשדה הקרב בקרני חיטים. הכל התחיל להתערבל. חשתי כמו חולדה שנחשפה לחשיפה ארוכת טווח לקנבינואידים. הראייה שלי נעשתה מעורפלת. הבטתי במראה. דמות היהודי והנוצרי כפי שהיא משתקפת בספרות השיעה, עד סוף המאה החמישית הביטה בי חזרה. הייתי חייב להתאפס על עצמי. אימצתי את כל תהליכי ההיזכרות בזיכרון היכר מרוחק. הפחד נמוג, כמו שהפחד מפני המונגולים באירופה נמוג. המוח שלי עבר את השינויים בלמידה ופלסטיות בעקבות דחק. הכל שב ונהיה ברור. מבנה הקצידה ביצירתו של משה אבן עזרא. הסטטוס כמניע בעיצוב מדיניות החוץ, ההתאמות הסביבתיות והתחלת היווצרות המינים של החיפושית האורזית המשוננת. זה היה מרתק, זה היה מאתגר, ועכשיו זה מסתיים.